יש פה איזה בן אדם שפתח פה על הבוקר מכון כושר, והוא חושב שהוא רמבו או מגייפר, והוא מתאמן. זה טוב מאוד, אנחנו מאוד מעריכים אנשים כאלה. זה נותן לנו המון המון השראה לחיים. בוקר טוב. בוקר טוב, עם ישראל. הפוך, גוטה, הפוך. בוקר טוב, גברת זלצמן. אל תדאגי, זה מציצים, זה לא פתח. זה לא קורונה, זה רק גולדסטאר. כן. סך הכל כמה חרמניטיס.